היום בתוכנית אתם תהיו בשוק, נבין מה הקשר בין סיימון קאוול, אתם תופתעו, למגיש הנאמן שלכם סול קוהן רוזנברג, אתם תעופו באוויר, ג'יי קול, קניה ווסט, להקליט, תקליט בתוכנית האגדית, סמפל אותי אחי, מתחילים, סמפל אותי אחי. אם תשאלו את האדם מהרחוב מה הוא חושב על הלהיט וורקאוט מ-2011 של ג'יי קול, הוא יגיד, א', להיט מתקתק, ב', גבות כמו של אנטוני דייביס באותה תקופה. אני אגיד, שיר משנה קריירה. תקופה לא קצרה אחרי שחתם ברוק ניישן של ג'יי זי, ג'רמיין למר קול או בשמו, ג'יי קול, קול וורד, הסתובב עם כמה פרויקטים שהוא רצה להוציא, אבל הוא בעצם חיכה לאיזה שיר אחד שיקפיץ לו את הקריירה. בראיון לסול קוצ'ר ב-2011 הוא אמר שהשיר שלו, וורקאוט, לא התאים ולא החליק לכמה ממעריציו המאמינים, והוא דביל את זה אפילו ללהיט של וויז קליפה, בלק אנד ילו, שהצליח מאוד אמנם בקופות, והקפיץ אותם לבמה המרכזית, אבל המעריצים העתיקים לא הבינו את פשר ההשקעה בסינגל, לעומת כל שירי הראפ האחרים שהיו פחות או יותר מסיבתיים. קול אמר שבשביל לחדור למשחק ולשנות אותו צריך לשחק את המשחק. במהלך מסע ההופעות שלו KOD ב-2018 לקידום האלבום KOD Kid on Drugs, אני אפילו זכיתי להיות בפאתי לוס אנג'לס, וקול סיפר לקהל שהוא היה צריך יותר מהכל בעבר להיט אחד שיפתח לו את הדלת, וזה היה וורקאוט. עכשיו בואו נדבר על הסימפולים. סמפל אותי, ברור שקל לנחש וקל לקבוע אפילו שהאוטרו של The Workout Plan, הסינגל החמישי מהאלבום הראשון של קניה ווסט והמצליח, The College Dropout, זה הסימפול, כאילו זה האוטרו, The Workout Plan. ולמרות כל היחסים האחורים שיש בין ג'יי קול לקניה ווסט במהלך השנים, אפילו בראיון אחד שקניה ווסט שחרר לג'ו בדן, גם ראפר לשעבר ומנחה מאוד ידוע ברדיו, קניה מספר ואומר, חבר'ה, למה ג'יי קול כל הזמן מנסה לעשות לי דיסים, לצאת נגדי? מה קורה? איפה האהבה? במה אהבת אותי? אז על פניו, עבודה קלה, ווקר פליין, סתם חפרתי לכם 3 דקות, אפשר ללכת הביתה. אז זהו, שלא. כי מבדיקה שאני ערכתי, אתם לא תאמינו מה הפזמון האמיתי, כלומר המילים, מאיפה זה נלקח, ומה הקשר לסיימון קאוול. טבע, תדמה. כמו שניתן לראות, זה סיימון קאוול על איזה שטיח אדום בלוק טיפוסי, ועכשיו נעבור לתמונה אחרת מ-2016. כן, כן, ידידיי, זה אני. מה קורה פה? רגע, חברתו הטובה ביותר, מעניין, ומה השיר הכי גדול שלה? Straight up, now tell me, do you really want to love me forever? Oh, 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 or is it just a hit and run? שוקינג, אבל לא נפלתי בכל הכיסאות, שמדובר בגאון מוזיקלי, מפיק מחונן וראפר אש, אחד שלקח אפילו להיט של אלוויס, של להקת מנהטן, חידשה. I'm hurt much more than you will ever know. בשם הרט, והפך אותו וסימפל את הלהקה ואת השיר ללהיט שלו קני לופטו. בסוף האלבום המופת שלו, פורסט הילדרייב מ-2014, שבעיניי ובעיני כל המבקרים שלו, האלבום הכי טוב שהיה לו, קול מתייחס לסימפולים ואומר דבר מאוד פשוט. נכון, יש שירים שאתם יצרתם אנשים בעבר, אין בעיה, נשלם לכם מה שצריך, אבל תנו לנו להשתמש, תנו לנו לסמפל. אז אני מקווה שנהניתם בסמפל אותי. פאולה אבדול, סיימון קאוול, המגיש שלכם, ג'יי קול, קניה ווסט, אני מקווה שיום אחד הם ישתפו פעולה קניה ווסט וג'יי קול, והוא יפסיק לעקוץ אותו, כי קניה ווסט עם כמה שהוא דמות גבולית, יש לו מה להביא, ואני בעד שיתוף פעולה בהמשך, נשאר בינתיים רק עם הסיפור הזה של וורקאוט, מקווה שנהנת. צ'או, מתוקים, תודה רבה. סמבל אותי, much more that you will let, so cool.